נקרא שבת. ואז ויפל השם אלוקים תרדמה לאדם. נרדם האדם הראשון. אמר לקדוש ברוך הוא שהאישה מאחוריו, הוא לא רואה את האישה, אני אעשה, הוא יראה אותו. כי לא טוב האדם להיות אדם לבדו. מה זה הכוונה לבדו? לב דו, שתי לב. היה להם שני לב. אמר אני אביא עכשיו את הלב שמאחורה, אני אביא אותו קדימה. לעזר כנגדי. ואז יראה את הנקבה שלו, ויהיה בסדר. עיקר, הקדוש ברוך הוא, עד שהתעוררו, האדם הראשון, ראה את אשתו, אמר, מה זאת עיקרי אישה, כי מאיש לא כוח הזאת, לא תשתי, 100%. ביקש ממנו, אבל ברוך הוא דבר אחד. אני מבקש ממך, את הילדים שאתה חושב להביא, מעלה לו כבר מחשבה להביא ילדים, האדם הראשון. ואיך שראה את אשתו, מה הדבר ראשון צריך להביא ילדים? פירות, נכון או לא? אמר לו, ברוך הוא תחכה עם זה, עד שיכנס שבת. בקשה גדולה? לא בקשה גדולה. כולה חצי שעה, זה הכל. היה כניסת שבת ממש, חכה קצת וזהו. לא חיכה. וידע האדם את חווה אשתו. מכאן התחיל החטא. ברגע הזה, החטא התחיל ונהיה חושך בעולם. חושך, הכל נחרד. העולם ברא עולם, עם גינות, עם גנים, מעיינות. זה היום השישי היה? כן, משהו יפה. היה פרחים ועצים ומה לא. גן חיות היה רואה את כל החיות. כל החיות בעולם הביא לו דגים, עופות, כל הצבעים, מה שאתה רוצה בעולם, הביא לפניו. הוא היה חי כמו מלך, מלאכים שרתים אותו. חכי עוד סיקונדה, מה קרה לך? היה פזיז, תכף מיד זדרז, עשה את העבודה וקלקל את הכל. נהיה חושך, הכל נחרב. הכל נהרס. בשבת הייתה חושך. כך כתוב בגמרא, פתאום האדם הראשון רואה הכל נחשך בעולם, אוי ואבוי מה עשיתי. התחיל להצטער. חטאתי, עביתי, פשעתי. אמר לו בורא עולם, אני נותן לך זמן לתיקון. נותן לך 21 יום. מהיום, ראש השנה, עד כיפור, 14 יום, עוד שבוע היום נותן לך, עד שמחת תורה, 21 יום. תתקן. אם תתקן את ה-21 יום, אנחנו לך וכתה מקבל תשובה. וככה היה. ואז, מהאדם הראשון, העביר את זה לאברהם, יצחק ויעקב, דרך נוח וכו', ועד ימינו אנו, אנחנו מתקנים את הפגם של העץ הדעת, של הפזיזות, שאנחנו מגיבים בפזיזות. זה החטא שלנו. החטא שלנו זה סוד לעצור, וגם זה נקרא לעצור, עצור זה נקרא עץ אור. קודם הוא אכל מעץ מוות, עץ חושך. לעצור זה האור. זה סוג מה שכתוב, תולה ארץ על בלימה. אם אדם בולם, נהיה אור. כשאדם פזיז, נהיה חושך. סוד עצום במוח. במוח, אם אתה בא להגיב למישהו, אתה בא לתת לו את הסתירה, אתה בא לקלל מישהו, אתה שותק, שנייה אחת, אתה שותק, לא מגיב, נהיה לך אור. אתה מקבל כוחות מפה עד הודעה חדשה. לא הגבת, בלעת את הדר, בלעת איזה איסורים, בלעת ביזיונות. זה סוד האור.